אבל מה יותר מחויב, שיש שני או שיש שולחן? שיש שני. שיש שני. זאת אומרת, כשאתה מתחיל לשאול על המחויב אפשרי, התודעה מתחילה להסתכל בתוך המקום של מה שיותר מחויב. מה יותר מחויב? שאני קיים, זה יותר מחויב. עכשיו, מה קורה? עכשיו, התודעה של הבן אדם בסוף מתבוננת על עצמה. כאילו, כל ההסתכלות של התודעה זה על עצמה. עכשיו, התודעה, אתה שואל, זה מחויב אפשרי, מחויב אפשרי כל דבר. וזה נקרא כאילו שאתה כאילו מסתכל על התורה, על לא, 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 עד שבסוף אתה מגיע למצב שהדבר הכי שאתה בטוח בו זה שאתה קיים. לא, זה נקרא להסתכל על עצמך, רק על עצמך. לא, אבל יש כאלה שאומרים, תסתכל על, על, על התודעה שלך, על השכל שלך. לא, אני לא מתכוון לזה, כי משהו עוד יותר פנימי. שהדבר הכי שאתה בטוח בו זה שאתה קיים. עכשיו, רגע, שנייה, עכשיו עצור פה, עכשיו. נגיד שהמוח, המחשבה, התודעה, לא מסתכלת החוצה בכלל, מסתכלת רק על הקיום של עצמה. נגיד שאתה מצליח להגיע לרגע מסוים, שאתה לא יודע שום דבר מלבד זה שאתה יודע שאתה קיים. איך אתה מגיע לזה? אתה יודע שאתה שואל, זה אפשרי או מחויב? אפשרי או מחויב? אתה מתחיל לצמצם, אתה מגיע לאני יודע שאני קיים, כל השאר לא יודע. עכשיו, מה קורה לאט לאט כשהתודעה מסתכלת על עצמה, מה שקורה, זה שלאט לאט זה מתחיל כאילו להסתובב, מתחיל לקבל את היק, אתה כאילו מתחיל להיכנס פנימה, בוא נגיד אתה מתחיל לקבל בטן, כאילו אתה מתחיל להסתכל לפה. קודם ההסתכלות הייתה לשם, צומצמה, עכשיו אתה מסתכל על זה. עכשיו אתה מתחיל להסתכל לפה, כאילו מתחיל להסתכל, אתה מתחיל להסתכל לצד של מה שהיית לפני שהיית. עכשיו אתה מסתכל, אתה אומר, מה הייתי לפני שהייתי? כאילו זה כמו אתה חושב שאתה מנסה להסתכל אחורה, מה זה? תבין? עכשיו רגע, עכשיו, התודעה מתחילה להסתכל אחורה. מה הייתי לפני שהייתי? נשמה? ומה הייתי לפני הנשמה? ומה זה נשמה? ומה זה קיום? אתה כאילו מתחיל עטיות כאלה. אוקיי, מי אני? שגם את זה אתה עושה לפעמים. אני איך המליקור. רגע, חכה, חכה, אני רוצה להסביר את התהליך. עכשיו, אתה מתחיל להסתכל אחורה, ואז, עכשיו, איך מסתכלים אחורה? איך מסתכלים? תראו, איך מסתכלים אחורה? איך מסתכלים? איך מסתכלים? על ידי ששואלים שאלות, על ידי השאלה. אם נגיד בן אדם רוצה לחוות משהו, הוא צריך לשאול, הוא צריך ללמוד על הדבר הזה. נגיד, אתה רוצה לחוות שאתה פיל, נניח, שב כל היום מהבוקר עד הערב, תשאל את עצמך מה זה פיל, למה זה פיל, איך פיל מרגיש, איך פיל חושב. ככל שתשאל יותר שאלות על הפיל, ככה הפיל... התודעה שלו, בסדר, לא קריטי. ככל שתשאל יותר שאלות על הפיל, ככה התודעה שלך מתחברת לפיל, וככה אתה הופך לחבוש שאתה פיל. אוקיי, עכשיו. אז זאת אומרת, השאלה היא כאילו אוחזת את התשובה. אז אתה מתחבר בחווה שלך לתשובה. עכשיו, השאלה עכשיו, בן אדם שואל את עצמו, אולי אני לא קיים? מה הייתי לפני כן? מה זה קיים? הוא כאילו מסתכל אחורה. ואז הוא לאט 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 מתפך. עד שהוא כולו, עכשיו, בחיפוש עצמו אתה מקבל סחרחורת בעיקרון. כאילו, כבר לא יודע, כאילו, אין, כאילו, אתה לא יודע שום דבר, אתה כאילו עומד להשתגע כפשוטו. אני קורא לך, אני מגעתי לזה, אני פתאום נרדם, אני פתאום משם. כן, בסדר, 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 אני גם מכיר את זה, נכון? עכשיו תסתכל. ואז מה קורה? כן, ואז מה קורה? ואז ברגע שאתה שואל מספיק פעמים, אתה פתאום מסתכל רק לכאן. ואז זה שרבי נחמן אמר, אני יודע, אני זוכר ולא כלום. אני יודע מה הייתי לפני שהייתי. מה זאת אומרת אני יודע מה הייתי לפני שהייתי? הכוונה שהתודעה שהסתכלה לפה, הצליחה 100% להסתכל לשם. עכשיו, כאשר התודעה מסתכלת רק לשם, אז אם התודעה 100% לשם, באותו רגע חוויית הקיום פסקה. אתה יותר לא קיים, כי אם התודעה חושבת רק על האחד, רק על הכלום, רק על המקום שאין לו הגדרה, אז היא לא חובה את ה... אני לא אני. אז אם, כי אם נגיד זה אני, וזה לא אני, אז נגיד מה שמקביל אליו פה, זה לא אני. עכשיו, אז יש אני, לא אני, ויש את החוויות של האני. אבל אם התודעה מסתכלת פנימה, אז האני והלא אני הם אחד. כאילו אין הבדל בין אני ללא אני, שום הבדל. רגע, תמתין, תמתין. לא, זה רק אם אני כאילו... אני לפעמים שאני כאילו, שאני כאילו בחוויה של עצמי, אז אני מרגיש כאילו שפתאום איזה משהו נסגר עליי, כאילו אני כאילו נכנס לזה. דומה. אבל... כאילו אתה כאילו חווה שמשהו מקיף אותך. לא, כאילו, כן, כאילו אני...
ואז אני כאילו, אני כן יודע משהו, אבל פחות. בסדר. לא תסתכלו עכשיו, התודעה, כשהתודעה מסתכלת רק לשם, אז אתה בעצם לא קיים. אתה לא קיים, זה נקרא, חדלת מלהיות קיים, אתה עוצר לא קיים. למה? כי אתה מסתכל רק על המקום של האחד. ואז מה שקורה, אחר כך התודעה פתאום מתחילה לחזור לפה, כאילו זה מתחיל לחזור לפה, כמו שהיית המפץ הגדול, כאילו אתה פתאום... זה אחרי לא מתאפשת. עוד אחר כך להתאפל. זה נראה כבר זה. בסדר, זה דומה. אני אענה לך עכשיו, אבל גם נסביר גם למה, אני מסביר למה. איך אתה חושבים החזקים? תדע לך שתמיד זה חזק, כי אתה עכשיו מבין יותר. אמרתי לך, פשוט. עכשיו בוא נסביר עוד פעם. עכשיו זה כלום. אז מה שקורה זה שאחרי שהתודעה מסתכלת לפה, עכשיו לאט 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 אתה כאילו מתחיל לחזור לעצמך, כמו שאתה כאילו מתעורר משינה כזה. בסדר? או בדימוי הפוך, כמו שאתה מתחיל להירדם. למה להגיד שזה מתעורר? בוא נגיד שזה נרדם. אפשר להגיד, כמו שאתה מתעורר לאט, אתה מתנרדם לאט. לא, כי תלוי מאיפה מסתכלים. אם זה נקרא חכם, זה נקרא שהתעוררת. אם זה נקרא חכם, זה נקרא שנרדמת. עכשיו, כשאתה פה, אתה אלוהים. אתה אלוהים, כשאתה מסתכל לפה, אתה אלוהים, ואתה לא יודע שאתה אלוהים. להיות אלוהים, מסתכלת לשם, אתה אלוהים. בסדר? אתה אלוהים, ואתה לא יודע שאתה אלוהים. אתה אלוהים. מה? אתה חווה שאתה אלוהים, ואתה לא יודע שאתה חווה את זה. כאילו, אתה אלוהים, אתה בא אחדות וזהו. כאילו, אין נפרד ממך, אתה לא יכול להגיד אני חווה את זה, כן. נגמר, תקשיב, אני מסביר לך שאתה שם. אתה לא יכול לעשות את זה כמו שאתה הולך, כמו שאתה מתאמן. אתה אני ממשיך. עכשיו, התהליך הזה הוא תהליך שלא קשור ליושב, רץ, זה משהו שקורה בתוכך. בתוך, אתה יכול להיות שזה קורה לך תוך כדי שאתה הולך ברחוב, בסדר? ואז אתה אומר, לא, לא, שנייה, ואז אתה אומר, רגע, אז אם אני, תוך כדי שאני הולך ברחוב, אז איך אני ממשיך ללכת? עכשיו, זה שאלה של בן אדם טיפש, למה? כי הוא חושב שעכשיו שהוא הולך זה כי הוא רוצה ללכת. אם אתה בטוח שאתה הולך, אתה אומר, מה זאת אומרת, אם אני לא יכול ללכת, איך אני אלך? הנה, תתפלל, אתה יכול ללכת, כאילו אתה תהיה שם וזה ילך. כן, זה הנה עובדה, זה יכול ללכת, זה כמו רובוט. כאילו אם אתה בן אדם, אתה אומר, מה, אני רובוט? אם אני לא יודע שאני רוצה ללכת, איך אני אלך? אבל הרבה פעמים אתה הולך גם בלי שאתה, כאילו אתה הולך מעצמו, ילך מצר העולם, איך מכלום נהיה משהו, הנה נהיה משהו. אני אגיד לך משהו לגבי זה, דרך אגב. רגע, בוא נסיים את ה... אני חושב שאלה קצת יותר כאילו, טיפה. אם עכשיו אני אומר... לא, נגיד עכשיו אני נוהג. תקשיב, ילדים קטנים צריכים יותר יחס. נכון. נכון, בסדר גמור. אבל לפעמים גם נותנים להם מוצץ. עכשיו תן לי להמשיך את זה. עכשיו אני רוצה להסביר את זה. ברגע שהתודעה חוזרת לפה, ברגע שהתודעה פה, אתה לא יודע שום דבר. הבנתי. לא שאתה יודע שאתה לא יודע. אחדות. לא יודע, כאילו, אתה אפילו לא בלא יודע. כלום. עכשיו, רגע שחזרת לפה, רגע שאתה חוזר לפה, אתה כאילו מתחיל לדעת מה הידיעה הראשונה שאתה קיים. אתה מתחיל לדעת שאתה קיים, כי אתה עוד לא מסתכל לשם. אתה כאילו קודם כל מתחיל להסתכל על הקיום של עצמך. מה זה קורה? מה? מה זה קורה? אני אתן לך תשובה גם לזה. גם לזה תקבל תשובה. עכשיו, אתה מתחיל לדעת שאתה קיים, אבל אתה עדיין בלא יודע. כאילו, פה אני לא יודע שום דבר. פה אני יודע, אז מה קורה אם אני ככה? אני חצי יודע, חצי לא יודע. אוקיי? יודע, לא יודע. עכשיו, אם אתה פה, נגיד שהיית פה, ועברת לפה. עכשיו, אתה עדיין יש לך את הרשימו של ההסתכלות לשם. נכון. עכשיו, כשאתה פה, ואתה לפני שנייה הסתכלת לשם, אז כשאתה אומרים לך משהו, אתה אומר, אני לא יודע. למה אתה לא יודע? כי אתה עדיין ברשימו של פה. עכשיו, מה? כן, כן, באותה חוויה, זו הכוונה. עכשיו, באותה חוויה אבל מצומצמת, למה? כי כשאתה פה, אתה לא יודע שאתה קיים, ואתה לא יודע את זה אפילו. כאילו, אתה כלום. אבל אין זמן ומקום גם שם. נכון. אז איך אתה יכול לחוות את זה? אתה לא חווה את זה, אי אפשר לחוות. לא, אבל לפני הזמן ומקום היה משהו? היה משהו, נכון? כלום. לא היה שום דבר. אז אתה בלא, היה שום דבר. בסדר, אני אבל אומר, אבל כשאתה חוזר לפה, אז אתה יכול להגיד, אני לא יודע, רק פה
אפשר להגיד אני לא יודע ביחס לפה, אבל פה גם אי אפשר להגיד לא יודע, גם אין לא יודע. עכשיו, ואז, עכשיו אתה פתאום רואה כיסא, אתה אומר, הנה כיסא. תבין, הנה קיר, הנה בן אדם. תבין, כמו תחשוב, אתה היית במדבר 300 שנה, פתאום זאת אומרת, הנה בני אדם. אתה אומר, הנה עולם, שמש, הנה, איך, הנה, עובר, אתה חזר לך המודעות? כן, חזר לך המודעות. עכשיו, ואז אתה אומר, הנה שמש. עכשיו, ואז אתה מסתכל על העולם, אבל אז, כשאתה מסתכל על העולם, אז אם פעם שהסתכלת על הכיסא, אמרת, כיסא, אני, לא אני, אתה מבין? אז עכשיו אתה אומר, הנה כיסא, אבל אתה עדיין זוכר בתוכך את הכלום. אתה עדיין כאילו אומר, זה לא כיסא, זה אני זוכר לפני שדקות תרדמתי.